שלום לכולם, הפעם אני רוצה להוסיף הסבר על הנושא שלמה בעצם אני מדבר על החרדים. וכבר הסברתי שבעצם בכל אדם ואדם, גם אם הוא חושב שהוא אתאיסט וגם אם הוא חושב שאני, מה פתאום, אני לא חרדי, כן? גם אם הוא חושב את זה, בתוך כל אדם ואדם יש חרדי קטן, והרעיון הוא שהמחלה הקשה ביותר בעולם זה מחלת האמונה, וכי האמונה של האדם לא מאפשרת לאדם לראות את האמת, כי אם האדם רואה את האמת, הוא לא צריך להאמין, כי כשרואים את האמת לא צריכים להאמין. אם אתה רואה את האמת, למה אתה מאמין? מה שייך להאמין? מתי אתה מאמין? כאשר אתה לא רואה את האמת. וזה שהאדם מוכן להאמין בלי לראות את האמת, זה שורש כל הצרות בעולם. אם האדם לא היה מוכן להאמין בשום דבר בעולם, עד שהוא לא רואה את האמת האובייקטיבית של המציאות, שום דבר לא היה קורה לו. לכן מה שאני מנסה לעשות, זה לעקור את שורש האמונה של האדם, לא לאפשר לאדם להאמין, שלא יהיה לו שום אפשרות אמונה, של אך ורק אמת אמיתית, ובאמת לא שייך אמונה. אם זה אמת, מה שייך להאמין? ולכן מה שאני מנסה לעשות זה בעצם לעקור את האמונה מהאדם, שלאדם לא יהיה אפילו אמונה כחוט השערה, כי אמונה זה המחלה, זה שורש כל המחלות, שורש כל הצרות בעולם, שורש כל הדברים הרעים שבעולם זה האמונה. כל הדברים הרעים שבעולם קורים לאדם רק בגלל שיש לה אמונה. ועכשיו אני רוצה להסביר את העניין הזה בהיבט נוסף. מה זה כביכול החרדים? החרדים הדתיים זה אנשים שסובלים, שהם חיים בחרדה, לכן קוראים להם חרדים. ולמה הם חרדים? בגלל שהם מאמינים באלוהים. הוא מאמין באלוהים וכו' וכו' וכו'. הוא חושב שיש מישהו שעושה טוב ורע, ושאם הוא יעשה ככה הוא יכניס אותו לגן עדן, ושאם הוא יעשה ככה הוא יכניס אותו לגיהנום. הם מאמינים באגדה הזאת, ולכן בעצם החרדים סובלים מחרדה, הם חרדים מאלוהים, חרדים לדבר אדוני, הם מפחדים מאלוהים שלא עשה להם טוב ורע. ובעצם כרגע אני אסביר למה כל האנשים בעולם שרע להם זה רק בגלל שהם מאמינים באלוהים. שורש הרע שבעולם זה האמונה, זה כבר הסברנו, אבל עכשיו אני אסביר למה שורש הרע שבעולם זה האמונה באלוהים. למה כאשר אתה מאמין באלוהים, רק בגלל שאתה סובל. אפילו סיני בסין, או בן אדם בחלל שסובל, זה רק בגלל שהוא מאמין באלוהים. אי אפשר לסבול בלי להאמין באלוהים. כל סבל בעולם, יש לו אמונה באלוהים שמעורבבת איתו. אני אסביר את העניין, העניין יותר פשוט. מתי האדם סובל? כאשר כמובן, המטרה ש... מה שאני בעצם רוצה לומר, זה שכל אחד שלא רוצה לסבול, צריך לכפור באלוהים. ואני תכף אסביר גם מה זה אומר לכפור באלוהים. איך בנם יכול לזכות להיות כופר באלוהים? כי להיות כופר באלוהים זה עבודה מאוד קשה. אני הרבה שנים עבדתי על עצמי עד שהצלחתי לכפור באלוהים בשלמות. ורבי נחמן אומר שמי שמצליח לכפור באלוהים בשלמות, אז הוא פתאום רואה את האמת. הוא פתאום מבין מה האמת. כן, לכפור באלוהים זה דרגה מאוד גדולה שאתה מצליח להשריש מעצמך את האמונה באלוהים. אין לך אפילו כחוט השערה אמונה באלוהים, שזה דרגה מאוד גדולה. ובכל מקרה הנושא הוא די פשוט. למה בן אדם סובל? כי המציאות שונה מהרצון שלו. בן אדם רוצה ככה ולא רוצה אחרת. אם קורה אחרת מה שהוא רוצה הוא סובל. בן אדם בדוגמה נגיד שכואב לו הראש, הוא פצוע, הוא זה. למה הוא סובל? לא כי כואב לו, כי הוא לא רוצה את זה שכואב לו. ולמה האדם לא רוצה את שכואב לו? למה האדם לא רוצה שיחב לו? למה האדם לא רוצה שהמציאות תהיה ככה או אחרת? בגלל שהוא אומר זה טוב וזה רע. כאשר ככה זה טוב, כאשר ככה זה רע, ולכן אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, ואז אדם בעצם סובל. האדם לא יכול לסבול בלי שתהיה לו הגדרה טוב ורע. עכשיו, אם אנחנו נעמיק בעניין למה בעצם האדם אומר זה טוב וזה רע, מה הסיבה שאדם אומר זה טוב וזה רע? עכשיו אני רק יוסיף וחדד, גם אני אומר זה טוב וזה רע. אפילו עכשיו בשיחה אני אומר שזה טוב לכפור באלוהים וזה רע להאמין באלוהים. גם עכשיו אני אומר שזה טוב וזה רע. אבל טוב והרע שלי לדוגמה, שאני אומר זה טוב וזה רע, זה רק אחרי שאתה מבין שהכל אחד. קודם כל תבין שהכל אחד, תבין מה הדבר החיובי בכך שיש להאמין באלוהים, ועכשיו תסביר את שני הצדדים השונים של העניין. קודם כל יש אחדות, אחר כך יש נפרדות. ועכשיו נחזור ונסביר את העניין. למה האדם אומר זה טוב וזה רע? בגלל שהוא מאמין באלוהים. גם בן אדם שהוא אומר שהוא אתאיסט והוא לא מאמין באלוהים, הוא באמת בתוך תוכו כן מאמין באלוהים. איך אנחנו יודעים? כי הוא אומר זה טוב וזה רע. מה זאת אומרת? מה קשור? מה קשור להגיד זה טוב וזה רע לאמונה באלוהים? התשובה היא מאוד פשוטה. מה זה אלוהים? אלוהים בעצם פירושו הכוח שברא את העולם, הכוח שמתכנן את העולם, המנגנון שמפעיל את העולם. זה נקרא
האלוהים, החוכמה שעומדת מאחורי העולם. ואם נתבונן בעניין, אנחנו נראה שאם האדם היה מבין או חווה, ואני לא אומר אם זה נכון או לא, אני רק רוצה להסביר למה כל הסבל של האדם, כל בני האדם בעולם נוצר בגלל שהם מאמינים באלוהים. הלוגיקה היא פשוטה. אם אלוהים מייצג כוח מתכנן, כוח תבוני שאחראי על מה שקורה בעולם, אז לכפור באלוהים פירושו להבין שאין שום כוח תבוני שמתכנן את העולם. שום כוח, שום תבוני, שום כלום. ולומר על משהו שזה טוב וזה רע, זה אפשרי רק אם יש תכלית לחיים. אם יש תכלית לחיים, אם יש משמעות לחיים, אם יש סיבה למה העולם קיים, אם יש סיבה למה חוקה פיזיקה כך ולא אחרת, אם יש לנו סיבה לקיום של העולם, תכנון של העולם, תכלית לעולם, משמעות לעולם, אז שייך לומר זה טוב וזה רע. אבל אם אנחנו ניקח את מה שמייצג אלוהים, הבורא של העולם, ואנחנו ניקח לעומת זאת את ההפך של אלוהים, ונגיד אין תכנון, אין משמעות, אין תכלית, אין סיבה, הכל אקראי, הכל רנדומלי, הכל... הרנדומלי הכל פירושו שהכל רנדומלי. זאת אומרת, גם אם בן אדם לוקח נייר, לוקח אש, שורף את הנייר, והנייר נשרף, הוא צריך לדעת שזה רנדומלי. זה לא באמת עכשיו, לא האש מכריחה את הנייר להישרף. זה יכול להיות הפוך, שהנייר יגרום לאש, אלא... לאש לכבות. גם זה יכול להיות. אתה צריך לדעת שהכל זה אקראי, אקראי תמיד. אבל אם האדם מתחיל לחשוב שיש פה בעולם הזה סיבה ותוצאה, במשמעות, בסדר, בתכנון, אז במילא נוצר אצלו משמעות, ונוצר אצלו טוב, ונוצר אצלו רע, ואז במילא נוצר אצלו רצונות, יש דברים שהוא רוצה, יש דברים שהוא לא רוצה, ואז במילא גם כן נוצר אצלו סבל ואושר. זאת אומרת שבעצם שגם האדם האתאיסט ביותר בעולם, שהוא אומר שהוא אתאיסט, הוא לא באמת אתאיסט, הדרך אגב, האתאיסט הגדול ביותר בעולם זה אלוהים. האחרון שחושב שיש אלוהים זה אלוהים. כי הוא אלוהים, אז מה זה אלוהים? מי זה אלוהים? מי הוא אלוהים אשר אשמע בקולו? הוא עצמו אלוהים, מי זה אלוהים בכלל? הכוונה היא שכאשר האדם רואה את התגלות האלוהים שבתוכו, אז ממילא לא שייך שהוא יכיר באלוהים. מה שייך אלוהים? הרי אלוהים זה בכלל האני האמיתי שלי. מה שייך אלוהים? מה שייך בכלל להאמין באלוהים? מי זה אלוהים? מה זה אלוהים? אין לזה שום משמעות, הרי אלוהים זה בכלל אתה בצורה כזו או אחרת. בכל מקרה, הרעיון פשוט, גם האתאיסטים שחושבים שהם כביכול כופרים באלוהים, אני, מה פתאום? אני לא מאמין באלוהים, אני אוכל חזיר ביום כיפור. עזוב, אתה מאמין באלוהים, כי עצם זה שהאדם חושב שזה טוב וזה רע, לדוגמה, בן אדם קם בבוקר לעבוד, למה הוא עובד? כי הוא רוצה לחיות. הדרייב העיקרי שגורם לאנשים לעבוד, זה כי הם רוצים לחיות, הם עובדים כדי לשרוד, כדי לחיות. אבל למה אתה רוצה לחיות? הרי בסוף אתה בכל מקרה יודע שתמות. אז למה לך להתאמץ כל כך הרבה בשביל משהו שאתה יודע בסוף שתמות? כאילו למה? למה לך לאכול כל שלוש שעות? כל כמה שעות? למה לך לעבוד בכלל? למה לך להתאמץ הרי בסוף? אתה יודע בכלל שאתה תמות. אחד השיגונות הכי גדולים בעולם זה שאנשים קמים בבוקר לעבוד. זה אחד מהדברים הכי מטורפים בעולם, שאנשים מתאמצים על כלום. ואדם בוקר בוקר, יום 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 יום, מתאמץ ועובד וכו' וכו', ובסוף הוא מת. פסיכים לגמרי אנשים, לגמרי לגמרי אנשים פסיכים. עכשיו, אם אתה חושב שיש חיים אחרי המוות, אז למה אתה כל כך מתאמץ לחיות? אבל בכל מקרה, גם אם אתה מות, אתה תמשיך לחיות. אם אתה חושב שאין חיים אחרי המוות, אז בכלל למה אתה מתאמץ לחיות? מה זה משנה לך? בכל מקרה אתה בסוף מת ואין איזשהו משמעות. אז מה אנשים פסיכים עושים? מביאים ילדים. הוא אומר, אני ילדים, ילדים זה שמחה. אז הוא מביא ילדים. למה הוא מביא ילדים? בשביל משמעות החיים, כדי שיהיה המשכיות לעולם. המשכיות למי? המשכיות למה? העולם הזה, אם אתה חושב שהוא אקראי לגמרי, ושהכל פה אקראי, ושאין אלוהים לגמרי, אז למה אתה בכלל מביא ילדים? כי ילדים יוצרים לאדם את המשמעות, וזה גם כן שיגעון, כי בסוף גם הילדים שלך ימותו, וכל פה זה בכלל חסר משמעות. עכשיו, אז מה אנשים אומרים? אז מה עכשיו הדתיים ששומעים אותי אומרים? כן, אז אנחנו מאמינים באלוהים, אנחנו יותר הגיוני לנו למה אנחנו מביאים ילדים. אבל זה גם כן שיגעון, כי וכי אתם מבינים מה אלוהים באמת רוצה? האם מישהו מסוגל לקום ולהגיד, אני יודע למה אלוהים ברא את העולם, למה הוא רצה את הרצון הראשון שלו? למה הוא ברא את העולם? כי הוא רצה להיטיב. ולמה הוא רצה להיטיב? כי הוא טוב. ולמה? נניח שהוא טוב.
אבל למה זה שהוא טוב זה גרם לו להטיב? מה, הוא אלוהים? הוא יכול להגיד, אני טוב, וזה מספיק, למה אני צריך להיות טוב ולהטיב? מה, הוא לא יכול להיות טוב בלי להטיב? חייב להטיב. למה בכלל רצה? ומי בכלל הכריח אותו להיות טוב? מה, הוא לא יכול להיות לא טוב? הוא חייב להיות רק טוב? אז עוד אין טוב ורע אצל אלוהים. מה שאנחנו להגיד, אני טוב ולכן אני צריך לעשות טוב, אבל אין טוב ורע בכלל, הוא אלוהים, אין אצלו טוב ורע. בכל מקרה, גם הדתיים חושבים שהם כביכול מכירים, יודעים מה התכלית, אבל גם הם לא יודעים מה התכלית, כי מי יודע מה היה לפני הסיבה הראשונה? המדענים יכולים להסביר לך מה קרה, אבל מישהו יכול להסביר למה התרחש המפץ הגדול? הם בקושי יכולים להסביר איך, אבל מישהו יכול להסביר ולמה זה קרה ככה ולא אחרת, ולמה דווקא חוקה פיזיקה כאלה ולא אחרת, למה? הוא יכול להגיד לך, כי לפני כן היה אירוע אחר שגרם לאירוע הזה לקרות, אבל למה האירוע הזה קרה? ולמה הוא קרה דווקא ככה? ולמה האירוע הזה חייב את האירוע של מי יכול להסביר? ולכן כולם פה משוגעים בעניין הזה שהם מתאמצים לדוגמה לחיות ועובדים וזה וזה וזה, כן, ובסוף מתים, ולא מבינים אפילו למה הם חיים. עכשיו אני לא אומר לא להתאמץ לחיות, אני אומר תתאמץ להבין למה אתה חיים. תאכל, תשתה, הכל תעשה, אבל תתאמץ להבין למה אתה חיים, כי רק מטורף עובד 70 שנה בלי להבין למה הוא מתאמץ, כשהוא יודע מראש שהוא בסוף מת. אז בשביל מה אתה מתאמץ כל כך הרבה? מה התכלית? מה זה נותן? אדם צריך להתאמץ להבין את התכלית. ונחזור לעניין האמונה באלוהים. ברגע שהאדם סובל, זה כי הוא אומר זה טוב וזה רע. ולהגיד זה טוב וזה רע, זה אפשרי רק אם אתה חושב שיש בעולם הזה סדר ותכנון. כי כאשר הכל הקראי, לא שייך טוב ורע, זה מה שייך טוב ורע. אין שום משמעות, אין שום סיבה, אין שום דבר. עכשיו, האנשים שעובדים למען משמעות כלשהי, זאת אומרת שהם חושבים שיש טוב ורע. כי אם האדם לא היה חושב שיש טוב ורע, אז למה בכלל להתאמץ? למה להתאמץ בכלל? ולכן, העניין הוא פשוט, כולם אנשים חרדים. כי הרבה אנשים דתיים, פסיכים, שואלים אותי, למה אתה מכניס אותנו לחבילה אחת עם הדתיים? הרי הם חרדים קיצוניים, אנחנו רק דתיים, רק מסורתיים. זה לא נכון. כולם חרדים, כולם סובלים מחרדות. בן אדם שסובל מחרדה, זה רק בגלל שהוא מאמין באלוהים. בכל נושא בעולם, למה אתה חרד? כי אתה מאמין באלוהים. מה זאת אומרת? אני חרד שהבן שלי לא ימות, אני חרד לא להיות חולה, אני חרד, כן, אבל למה? אבל אם אתה לא מאמין באלוהים בכלל, ואין שום תכנון לעולם הזה, והכל הקריא לגמרי, והכל חסר משמעות, אז מה אתה מפחד שיקרה לך ככה? מה זה משנה בכלל? זה לא משנה. וכמובן שיש גם דבר טוב באמונה באלוהים. כי בזכות האמונה באלוהים אתה יכול לשקר ולהגיד שיש משמעות למשהו וכו' וכו'. אבל זה רק אחרי שהאדם מבין את השכל של האחדות ומבין את העניין האמיתי של המציאות. ועכשיו אנחנו בעצם נסביר איך האדם בעצם יכול לזכות לכפור באלוהים. כי לא כל אחד זוכה לכפור באלוהים. איך אתה יכול לכפור באלוהים? אני אומר, טוב, אני עכשיו רוצה לכפור באלוהים. איך אפשר לכפור באלוהים? אז התשובה היא פשוטה. כדי לכפור באלוהים, לשם כך אתה צריך לחפש את האמת עד הסוף לגבי סיפור האלוהים. ולהפסיק להאמין שיש אלוהים. כשאני אומר לכפור באלוהים, לא הכוונה להבין, לא, הכוונה היא להפסיק להאמין שיש. זאת אומרת, אתה יכול להבין שיש על ידי שתחווה את אלוהים כפי מה שהוא חווה את עצמו. שזה הדתיים אומרים שאי אפשר, אומרים אילו ידעתי ואיטיב, אי אפשר. ורבי נחמן שאף חכם אמר, אילו ידעתי ואיטיב, ולכן אם תדע מה זה אלוהים, אתה גם תהיה אלוהים, כן? בכל מקרה, בשורה התחתונה, מי שרוצה לזכות לכפור באלוהים ורוצה להיות מאושר, צריך לחפש מה תכלית החיים באמת. וכאשר האדם מבין מה תכלית החיים באמת, יש רק שתי אפשרויות. או שהוא מסתכל על החיים מהנקודת מבט של היוצר של התכלית, ואז ממילא תמיד טוב לו, הוא תמיד מבין מה התכלית של כל דבר הדבר, או שהוא מבין שאין תכלית לחיים, ואז ממילא אף פעם לא רע לו, כי הוא לא יכול להגיד זה טוב וזה רע, כי אין בכלל שום תכלית, אין שום מטרה, אין שום משמעות לשום דבר. ואז גם כן, בכל מקרה טוב לו, כי בכל מקרה הוא חווה את האחדות. גם אלוהים מבחינתו הכל טוב באותו מידה, כי יש לו אחדות, כי הכל זה התגלות רצונו. ובשורה התחתונה, שכל אחד ואחד יחפש אך ורק את האמת, שירפא את עצמו במחלת הנפש שקוראים לאמונה, בפרט מהאמונה באלוהים, ולהתרפא מהאמונה באלוהים, זה לא אומר להגיד, טוב, מעכשיו אני אגיד שאין אלוהים, זה לא נקרא. הכוונה היא לברר מה האמת, יש או אין. יש תכלית או אין תכלית. מי ברא את אלוהים? מישהו ברא אותו או לא ברא אותו? ואם ברא אותו, למה ברא אותו? איך ברא אותו? וכו' וכו'.
ועל ידי שאדם מברר אך ורק את האמת, בסופו של דבר הוא זוכה לכפור באמונה באלוהים, ואז הוא זוכה להבין מה זה אלוהים, ומי יש שואב זוכה להבין את האמת, ואז הוא חי חיים טובים באמת. תודה.